Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. מי שעשה ניסים לאבותינו ולנו, גאלנו מעבדות לחירות, הוא יגאלנו גאולה שלמה בקרוב, ויקבץ נידחינו מארבע כנפות הארץ. חברים כל ישראל ונאמר אמן. אמן. וכי תבואו מלחמה בארצכם על הצער הצורר אתכם, וערותם בחצוצרות, ונזכרתם לפני אדוני אלוהיכם, ונושעתם מאויביכם, וביום שמחתכם ובמועדיכם ובראשי חודשיכם, ותקעתם בחצוצרות על עולותכם ועל זבחי שלמיכם, והיו לכם לזיכרון לפני אלוהיכם. אני אדוני